אזרחי ישראל, היום פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. אויבינו קיוו להפתיע את אזרחי ישראל ביום הכיפורים. אנו לא הופתענו. נאלצתי לכנס את הממשלה לישיבה בעצם יום הכיפורים. המתקפה התחילה תוך כדי הישיבה. אין לי כל ספק שאיש לא יתפס לבהלה. קאט. בשתיים בצהריים אני עם ג'ינס וגופייה, מטוסים מצרים יורדים עלינו ומתחילה המלחמה. המ"פ שלי ועוד 14 חיילים נהרגים בנגמ"ש שלפניי. ביום הראשון קיבלתי 3 חיילים ו-30 הרוגים בשני המעוזים האחרים. במלחמה כל הפלוגת טנקים שהייתי איתה, 50% מהם נהרגו. אחד החברים הכי טובים שלי נסע לחלץ את גביית החתן שלו מהטנק שבו הוא נפגע. בשבילי יום כיפור היה השבר הגדול ביותר. הפסקתי לשמור מצוות, כי אז שמרתי על מצוות. והקהל נדהם. איפה צהל הגדול ויכולותיו? המלחמה הראשונים מעבירה גולדה בלשכתה בתל אביב. בין פגישה להערכת מצב ישנה על הספה בלשכה. שבוע אחרי שהחלה המלחמה, המצרים כבשו שטחים בצידה המזרחי של תעלת סואץ, ולמעלה מ-1,000 חיילים ישראלים נהרגו. דיין, שר הביטחון הנערץ, מדבר על חורבן בית שלישי, ועולות הצעות לשימוש בנשק יום הדין. מערכת הביטחון הישראלית בהיסטריה. הרבה אנשים נהרגו משני הצדדים, וגולדה, כן, כמו שהיא עלתה ביום אחד, כך היא התקבצנחה בחזרה לתהום אחרי המלחמה. 3 שבועות אחרי תום הקרבות מקימה גולדה את ועדת אגרנט, ועדת חקירה ממלכתית לבחינת נסיבות פריצתה של המלחמה. אבל את הציבור הישראלי מוכה ההלם, זה לא מספק. אינכם אומרים לעם כולו, בזה שלא גייסנו, טעינו, שגינו, חטאנו,